אני לא אוהב לעשות את זה בסטטוס, אבל תקשיבו דקה ותבינו שזה יוצא מן הכלל. אני פונה אליך, אלייך, באופן אישי, בקשר לבן של העובדת של רועי, מנהלי האישי. הוא רק בן 2, ומרגע שהוא נולד הוא בסכנת חיים, וכן, זה סיפור אמיתי, אני מכיר אישית ומעיד עליו מקרוב, זה לא קץ חס ושלום. שימי הוא הבן של מיכל ודוד יוגב, הנכד של אבינועם ורחלי. הוא נולד עם מום נדיר, וכל יום שהוא חי זה ממש נס. היום הוא בן 2, וככל שהוא גדל הסכנה גוברת. הרופאים בארץ הרימו ידיים ואמרו שהוא חייב לעבור ניתוח תוך חודש. מתחילים אצלו קשיי נשימה, בית החולים היחיד שיכול לטפל בו הוא בארצות הברית, וזה הסיכוי היחיד של שימי. הם צריכים לגייס 2 מיליון שקלים, 85. המבט שלו לא יוצא לי מהראש. תרמתי והחלטתי לפנות גם אליכם. בבקשה, כל תרומה מקרבת אותנו להציל את שימי. קישור בסטטוס הבא. תודה רבה.